תראה איזה גודל, תראה, זה לא קרולינה ריפר מה שלחת לי כפרה, זה גמבה. זה יותר גדול מביצה. בוא נראה עד כמה הוא חריף. פלפל? הכל. וואלה איזה גודל לביצה. הבנירו זה יותר חריף היה. אין השפעה רותם. נמוך. לא וואו ולא אאו. הנה מתחיל לעלות עכשיו. וואלה, קצת. סבבה לחלוטין. זהו. עכשיו הגיוקים. עולה רותם. הוא חריף. יותר מהבנירו. וואו. רותם. אני חוזר בי אחי. אני לא יודע מה יותר. וואו. אימא'לה. אבל 3 דקות. אבל אימא. זה לא מפסיק אחי. יוצא לי עדים. וואו. לא לנסות את זה בבית חבר'ה. אימא'לה.